שלום לכולם, אז זה הסרטון הראשון שלנו לשנה זו. אנחנו הולכים היום לדבר על סדר פעולות חשבון. סדר פעולות חשבון זה לא דבר מסובך, וזה יהיה סרטון קצר יחסית. אני רוצה להראות קצת מה זה סדר פעולות חשבון, קצת להדגים איך פותרים, ולתת משימה קטנה. אז בואו נתחיל. קודם כל, יש לנו בעצם ארבע רמות של משימות, של פעולות. הרמה הראשונה של הפעולות, הרמה הראשונה היא סוגריים. סוגריים תמיד לפני כל דבר אחר. הרמה השנייה של הפעולות היא רמה שאנחנו לא נדבר עליה בינתיים, והיא נקראת חזקה. זה בהמשך. הדרגה השלישית היא כפל וחילוק. והדרגה הרביעית, בטח כבר ניחשתם, היא חיבור וחיסור. מה זה אומר? שבכל תרגיל של סדר פעולות חשבון, אנחנו קודם כל מתחילים בסוגריים. אחר כך אם יש חזקה עושים אותה, אחרי זה כפל וחילוק, ורק אז חיבור וחיסור. למה זה קורה? תנסו להיזכר בכיתה א'. הפעולה הראשונה שלמדתם בפעולה א' הייתה חיבור. אני בטוח שכולכם מסכימים איתי. הפעולה השנייה שלמדתם הייתה פעולת חיסור. אחרי זה התקדמנו, תרגלנו והגענו לפעולת הכפל ואז פעולת החילוק. למה לומדים קודם חיבור וחיסור ורק אז לומדים כפל וחילוק? כי כפל וחילוק הם פעולות יותר חזקות. ובגלל שהן יותר חזקות, אותם עושים קודם. ואחרי זה עושים סוגריים. סוגריים בעצם באים להגיד לנו, אני קודם, לא אכפת לי כלום, לא מעניין שום דבר, אני קודם. אז בואו ניתן שנייה דוגמה לתרגיל. אם יש לי תרגיל נגיד 4 כפול, ואז בסוגריים נגיד 5 ועוד 1. ובתחתיו יש לי תרגיל דומה, 4 כפול 5 ועוד 1. ומתחתיו נעשה עוד סוג של תרגיל ונהפוך את הסדר. 1 ועוד 5 כפול 4. בתרגיל הראשון יש לנו סוגריים. סוגריים תמיד קודם. אז 5 ועוד 1 זה 6. 4, ואז אחרי זה עושים 4 כפול 6. בסדר? אחרי 5 כפול ועוד 1 שזה 6, עושים 4 כפול 6. ויוצא לנו 24. בתרגיל השני אין לי סוגריים. זה אומר אני עושה קודם 4 כפול 5, שזה 20, אני אוסיף לו 1, ואני אקבל 21. פשוט. שימו לב שהתרגיל השלישי הוא אותו דבר. אמרנו שכפל הוא תמיד לפני חיבור, אז אני קודם כל עושה את הכפל. 5 כפול 4 זה גם 20, ואז אני מוסיף את ה-1. 21. שימו לב לעוד סוג של תרגיל. נגיד יש לי 10 פחות 4 כפול 2. אז 4 כפול 2 כפל לפני חיסור, תמיד. 4 כפול 2 זה 8. ואז יש לי 10 פחות 8. שימו לב, זה לא 8 פחות 10. זה 10 פחות 8. אני עושה את הפעולות משמאל לימין. זה שה8 נוסף אחר כך זה לא אומר שהוא קודם.
אני עדיין עושה פעולות בשמאל לימין, זה 10 פחות 8, ויוצא לי 2. עכשיו אני רוצה להדגים כמה תרגילים. יש לנו פה דף עם כמה משימות. אז אותו דבר. בתרגיל הראשון יש לי סוגריים, אני מתחיל ב9 פחות 1, ויוצא לי 8. פעולה השנייה יש לי 5 כפול 8, הכפל הוא לפני החיבור. אז יש לי פה פעולת כפל, עושים אותה מיד אחרי הסוגריים. 5 כפול 8, יוצא לי 40. ורק אז אני עושה את פעולת החיבור, 3 ועוד 40, שווה 43. בואו נסתכל על התרגיל השני. אני מתחיל בסוגריים, גם בתוך סוגריים יש סדר פעולות חשבון. אני מתחיל מהכפל שנמצא בתוך הסוגריים. 1 כפול 8 שווה 8. אחרי הכפל יש לי פעולת חיבור בתוך הסוגריים. 4 ועוד 8 שווה 12. שימו לב שהאחד הזה, השמונה הזה והשמונה הזה כבר לא חלק מהתרגיל. אפשר אפילו לעשות עליהם קו. השתמשתי בהם, וגם ב4 הזה כבר השתמשתי. נשאר לי רק ה12. עכשיו, יש לי פה פעולת חיסור ויש לי פה פעולת חילוק. אז כמו שדיברנו קודם, חילוק תמיד לפני חיסור. אז אני קודם עושה את החילוק, קודם אני עושה 12 לחלק ל3. 12 שיצא מהסוגריים לחלק ל3. יוצא לי 4. ורק אז אני הולך לפעולת החיסור, אחרי שה12 הזה כבר השתמשתי, ה3 הזה כבר השתמשתי, נשאר לי חיסור, והחיסור 16 פחות 4, 16 נמצא קודם, הוא מצד שמאל. 16 פחות 4 שווה 12. בתרגיל הבא יש לי פעולת חילוק בהתחלה. חילוק, אם הוא בהתחלה עושים אותו קודם. 35 חלקי 5 שווה 7. אבל עכשיו יש לי חיבור ויש לי כפל. הכפל הוא לפני החיבור. אז 3 כפול 2 זה 6. ואז יש לי 7 ועוד 6 שווה 13. אוקיי, אלה היו כמה תרגילים לדוגמה. בואו נעשה עוד אחד, נעשה את התרגיל הזה. שימו לב שכפל פה מופיע ראשון, לפני החילוק, לפני החילוק כי הוא נמצא בצד שמאל, בין כפל וחילוק מה שנמצא שמאל עושים קודם. החיסור הוא בסוף, כי כפל וחילוק לפני. 3 כפול 10 זה 30, ואז יש לי פעולת חילוק היא גם לפני החיסור, 30 לחלק ל5 שווה 6, ורק אז אני הולך לפעולת החיסור. 10 פחות 6 שווה 4, וזה מה שיצא. אוקיי, זה הדרך לעשות סדר פעולות. עכשיו אני רוצה לתת לכם משימה. יש לכם את המספרים 1, 2, 3 ו4. אתם צריכים בשימוש בסדר פעולות חשבון, כמו שלמדנו, להגיע לסכומים, לכמה סכומים שאתם יכולים בין 1 ל-42, בשימוש של כל המספרים. אתם חייבים להשתמש בכולם, אי אפשר להשתמש רק בחלק. אני אתן דוגמה לדבר הכי קל שאפשר לעשות. 4 ועוד 3 ועוד 2 ועוד 1 שווה ל10. פעולה הכי פשוטה. עכשיו אני יכול לעשות נגיד פעולת כפל. אני יכול לעשות 4 כפול 3 כפול 2 כפול 1. אני יכול לעשות חילוק, אני יכול לעשות חיסור. מה שחשוב זה שאני שומר על סדר פעולות חשבון. ואם צריך אני מוסיף סוגריים. אני יכול נגיד לעשות 4 ועוד 3, לשים אותו בסוגריים, ואז להכפיל אותו ב2 ולהוסיף 1.
למשל, ואתם תחשבו בעצמכם כמה זה שווה. מה שעוד מותר לי לעשות זה להצמיד מספרים. אני יכול נגיד לעשות 34 ועוד 12. השתמשתי ב3, השתמשתי ב4, השתמשתי ב1, השתמשתי ב2. זה יוצא לי 46 שהוא לא בטווח שלנו. אני יכול לעשות 34 פחות 12. אני יכול, אם אני רוצה לעשות 34, לחלק ל2 ולהוסיף 1. אני יכול לאחד מספרים למספר אחד, אבל אם עשיתי 34, זה אומר שהשתמשתי ב3 והשתמשתי ב4. אוקיי, אז זאת המשימה שלכם להיום. זה הנושא של השיעור. בהצלחה, ונדבר על זה בשיעור בכיתה.